לי, כבוד הרב, אם תפתור לי את שלושת הבעיות האלה, יש לי שלום בית הכי גדול בעולם. אמרתי לה, מה הבעיה? אני אגיד לך את האמת, היא אומרת לי. בעלי, החברים שלו יותר חשובים לו ממני. אמרתי לה, למה? איפה ראית את זה? היא אומרת לי, אני בא הביתה, הוא מרים טלפון, יש לו טלפון ביד, מדבר עם מישהו, חבר שלו, אני מולו. הוא לא רואה אותי. אני אומרת לו, הוא לא רואה כלום, הוא תקוע. אתה רואה שהחברים שלו יותר חשובים לו? אמרתי לה, טעות מספר אחת. אומרת לי, אני אגיד לך עוד דבר. הוא הולך לעבודה, תרים טלפון הביתה. פעם אחת תרים טלפון. מה יש? תגיד מה שלומי, מה העניינים? אולי אשתך התמוטטה, אולי מתה. איך הוא יבוא להלוויה, כבוד הרב? לא מרים טלפון אחד. הוא בא הביתה, הוא נזכר שאני קיימת. אמרתי לה, טעות מספר 2. אמרה לה, אני נוסעת איתו באוטו. נוסעים, כבוד הרב. שעה נסיעה, חצי שעה, שעתיים. אני יושבת לידך, דבר איתי. הוא מחרבק תקוע בנסיעה. לא רואה כלום. מה, אשתך אוויר? אתה לא יכול לדבר איתי? אמרתי לה, זה טעות מספר 3. אמרה לי, אז הכל טעות, למה? אמרתי לה, פשוט. כל הפסיכולוגים בעולם, מפרויד ועד פרנקל, לוקח אותם הקדוש ברוך הוא ומכניס אותם בפסוק אחד בספר בראשית. 2 פסוקים כתוב שם. אצל האדם הראשון כתוב, וייצר אדוני אלוהים את האדם, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. אצל האישה כתוב, ויבן אדוני אלוהים מן הצלע אשר לקח מן האדם לאישה, ויביאיה אל האדם. שמה כתוב, וייצר אצל הגבר, אצל האישה כתוב, ויבן. כל הפסיכולוגים נכנסים בתוך זה. בעלך כתוב וייצר, כשאלוקים יצר אותו, עשה אותו צר אופקים, מחרבק תקוע. את לא רואה וייצר? את לא רואה כמה שהוא צר? הוא מדבר עם חבר שלו, הוא לא רואה כלום, הוא בטלפון תקוע, הוא לא יכול. מה, את חושבת שהוא כמוך וייבן? וייבן זה התרחבות, זה הרחבת בנייה. את מדברת עם טלפון עם 2 חברות, וגם נקת הבית על הדרך. מה את אומרת? כן, דיברתי איתה, אני אמרתי לה שהיא תבוא. בסדר, שמעתי שהסמלה שלך עפה, גם שלי. את יכולה לעשות חמסה ולחוט עליק, כמו שאומרים. את יכולה לעשות 4-5 דברים בבת אחת. גבר, תקוע, וייצר. את לא רואה שהוא מתפתח לאט לאט. הנה אישה מתי מקבלת בת מצווה? בגיל 12, וגבר 13. שנה לוקח לו להבין שהוא גדל, ברוך השם. תראה כמה זמן לוקח לו. הרבה זמן. ככה זה גבר. הוא תקוע בנסיעה, יש לו שוטרים, יש לו כביש, יש לו זה, הוא תקוע. הוא לא כמוך, הוא לא יכול לדבר איתך. בעבודה הוא תקוע, בעבודה הוא צריך לשלם משכנתא, הוראות קבע, יש לו הרבה... הוא תקוע, הוא לא כמוך. אישה זה עולם אחר. תראו את הארנק של הגבר. תפתחו אותו. ויזה, רישיון נהיגה, כמה מסמכים, תעודת זהות, סגור, תקוע על 2 מאחורה. פתח את הארנק של האישה. 2 פצריות, 2 גוזזים, מרענן פה, חוט דנטלי, מברשת שיניים, משקפי שמש, יומן, תמונות, טישו למעלה וטישו שנקבע, הכניסה אותו בפנים עד שיבוא פסח, יתנקה אותו שם. תראה מה יש לה בארנק שלה. כדורי אקמול, פלסטיקים, זה מסטיקים, סיכות ביטחון, ליתר ביטחון. היא בעצמה לא יודעת מה יש לה בפנים שם. אתה לא רואה איזה התרחבות? חברים שלכם מזמינים אתכם. תבואו לראות את הבית החדש שלנו. אנחנו באים. נכנסים הביתה, יושבים בסלון, פיצוחים וקולה. אחרי שאתה יוצא מהבית, מה אשתך אומרת לך? ראית איזה סלון הוא קנה לה? סלון, לא יודע, היה פיצוחים וקולה, לא יודע מה. מה, לא ראית את העציץ? העציץ, מה, אני מציץ? לא ראיתי כלום. אישה נכנסת לבית, היא קלטה בשנייה הראשונה את כל הבית, איפה תמונות, איפה זה, מה המזגן עושה שם, מה הספרייה. היא הולכת אפילו לנוחיות רק כדי לראות איך הוא בנוי וחוזר. אישה הכל, היא רק רואה את הכל. גבר מגיע, איפה יושבים? שמה, בום, מה אוכלים? שמה, בום, שמה זה, בום, זהו. את לא רואה שהבן אדם תקוע? רואים שהוא תקוע. וככה זה, בכל מקום זה ככה זה. איפה שהוא נכנס. ולכן תראו את זה לא רק שמה. לכן נתתי עצה לנשים. באמת עצה. עצה טובה.
בעלך נכנס הביתה, רבע שעה ראשונה, שימי פלסטר. רק תבוא אליו, שימי לו כוס קפה ועוגת חנק, סגולה לתעני דיבור, ותעזבי אותי. מה שלומך? שלום? קח. קח. למה? לוקח לגבר רבע שעה לעכל את המעבר מהעבודה לבית. רגע, הגעתי, יופי, הנה הידיים במקום, הראש לא זז, יופי. תני לו שיעכל, זה לטובתך. הבית לא נקי, לעכל, תעכל כפרה, לאט לאט. אוכל אין, תעכל, לאט לאט. רבע שעה תני לו. יש כאלה נשים לא, איך שהוא בא, בוא. מה קרה? מה קרה? אתה עוד שואל מה קרה? בטח, תתקשר, תדע מה קרה. אני מתמוטטת בבית הזה. זה נפל, זה קפץ, זה החליק, זה מסתובב במעבר עד עכשיו. תראה מה קורה פה. זה עם חנונה שם, תראה, שם לא אכפת לך מכלום. אז לא רוצה לחיות, רוצה למות, מה קרה? מה קרה? בן אדם יושב בבית, מה קרה? תני לו רבע שעה קודם כל, שיהיה עם עצמו, יראה מה קרה לו, תני לו שיעכל את המעבר, הוא עוד לא יודע אם הבוס צועק עליו או אשתו, תני לו. ואם את רואה שהוא נכנס עם בעיה, לא רבע שעה, חצי שעה תתני לו לבד. הוא רוצה לפתור את הבעיה לבד. אל תחשבי שהוא כמו חברה שלך. חברה שלך זה אחרת. אישה יכולה להשאיר בלב שלה, יש לה רמה. היא תשאיר את זה שיהיה עוד רמה, רמתיים? לא. רק היא מרגישה קצת מועקה, חברה שלה. הלו, שמעת מה קרה לי? אל תשאלי. גם לך מה את אומרת? סגרו את הבעיה. סגרה את הבעיה. גבר אין לו תקשורת כמוך. גבר הוא גבר ורוצה לפתור את הבעיות לבד. את אישה. אישה רוצה קשר כל הזמן. ולכן יש לך בעיה עם זה. בעלך בבעיה, תביני אותו. תני לו את החצי שעה לבד. שיצא לבד מהבלגן שלו. תני לו. יש נשים שלא קולטות את זה. חושב את זה כמו חברה. הרי חברה באה אלייך הביתה. את רואה שיש לה בעיה. מה את אומרת? את לא נראית לי קצת. יש משהו. לא, את לא נראית לי. לא. גמרו, פטרו, סגרו. גבר זה לא ככה. גבר זה לא ככה. את באה אליו, הוא יושב. יש לך משהו? קרה משהו. אתה לא נראה לי קצת. אתה זה? מלך, די. לא, אתה נראה לי זה. אמא שלך חולה, הלוואי, קרה זה משהו. זה, תעזבי את הבן אדם. אני אומר לך, הוא מרגיש כמו שעומד לידו כלב בולדוק ועושה לו תעזבי אותו. תעזבי את הבן אדם. תני לו קודם כל שיראה, שיבין איפה הוא נמצא. ובאותו רגע שהוא פותר את הבעיה, זה לטובתך. אחר כך ההתנהגות שלו אחרת. אחר כך הוא פותר את הבעיות בצורה אחרת. הוא מבין שכיוון שהבינו אותי, גם אני צריך להבין. אז אמרתי להם לפחות את הדבר הזה. וגם לאישה. האישה חייבת לדעת שהיא יכולה לפעמים בהזדמנויות, הרי בבית קורה ריב, בבית קורה הרבה דברים. ויש לכם הזדמנויות יפות בחיים כדי להעלות ולהפריח את חיי הנישואים שלכם. תזכרו בזמנים האלה ותראו כמה אתם יכולים להעלות את חיי הנישואים.